חטפתם פעם מכה מהפינה של השולחן בסלון, ותהיתם לעצמכם, למה זה מעצבן אתכם? למעשה המוח שלנו רואה את המקומות החדים, את הפינות החדות כסכנה, וישר אנחנו נכנסים למגננה. כדי שאנחנו באמת נרגיש הרבה יותר בטוחים בבית שלנו, פינות מעוגלות, אמורפיות, תאורה חמה וחומרים טבעיים נותנים לנו תחושה של ביטחון בתוך הבית. בחוברת אי של יציבות אתם תלמדו בדיוק איך לעשות את השינויים הקטנים האלה, שהם פשוטים לגמרי לביצוע, בלי לשבור קירות, בלי להיכנס לשיפוצים, ואפילו תוכלו לעשות הדמיות עם פרומפטים ייחודיים שנמצאים עכשיו בחוברת. לחצו עכשיו על הקישור כאן למטה או בביו, והורידו את החוברת עכשיו וקבלו בית שלם ובטוח לאורך שנים, longevity לבית.